היורה ואני, כתבה ריקי זקן. היורה, פתאום הוא מתגלה, עננים אפרוריים והשמיים אפלים. ציפור מסתתרת ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה, גשם ראשון השנה, גשם ראשון לעונה. היורה, שולח ריח, את כולנו משמח, כל חי וצומח. היורה, גשם ראשון של סתיו, סתיו בחלוני עכשיו, סתיו דופק בגב. ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה יורד, ראשון בסתיו, מפיץ ריחו הטוב, ערב, עכשיו. שקט רוח, אס, כתבה ריקי זקן. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום. אף הכובע מראשי, עפים עלי העצים. למרחקים נודדות ציפורים. שקט רוח, אף, כי לפרח הקטן נמאס, וגם הפרפר ברוח מאס. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום. מבשרת את הגשם, מבשרת את הבאות. שקט רוח, הס, אבא מתפייסה. שקט רוח, הס, כי לפרח הקטן נמאס, וגם הפרפר ברוח מאס. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום. חם והרעם, כתבה ריקי זקן. רעם שמע רעם, היה ברק, אחר כך בא הרעם. רעם צחק, רם שמח. קר, רם אמר, והלך משם למקום חם. Thank you.
הענן שלי, כתבה ריקי זקן. אני חולם, ומעליי ענן גדול, אשר מראה בתוכו הכל. בענן שלי, חברים. בענן שלי, משחקים. כולם שמחים. שרים שירים, יד ביד נותנים. חברים, בענן שלי. יש לי ענן שבא, ובענן שלי אהבה. Thank you.